שלום חברים, כאן נועם כהן צדק, ובהדרכה הזו אנחנו נראה איך קונים בידים בבידיפיי. אז קודם כל כמובן נכנסים לחשבון שלנו בבידיפיי, ובצד שמאל למעלה אנחנו מוודאים שיש לנו כסף בקש אקאונט. אחרי שבידינו שיש לנו כסף, אנחנו ניגשים לבידיפיי וויבשופ ולוחצים על Purchase Sample Bits. אוקיי, כאן הוא מראה לנו באמת כמה המאזן של הכסף, כמה יש לנו בכסף, בקש אקאונט, ומראה את התאריך כמובן, והוא אומר לנו שכל ביד עולה לנו יורו אחד. אז בשדה הזה אנחנו פשוט מזינים את הכמות הבידים שאנחנו רוצים לקנות, לוחצים, מסמנים פה את על הצ'קבוקס, האגרי, פשוט שאנחנו מסכימים על כל התנאים פה למטה, ולוחצים על proceed to checkout. פה הוא מסכם לנו שבסך הכל זה 70 יורו, וקניתי 70 בידים ביורו אחד, כל ביד. זהו, פשוט לוחצים על confirm purchase, וזהו, הקנייה הסתיימה בהצלחה. אפשר לראות שיש פה, נשאר לי כעיקרון רק 100 יורו, ושהכל יסתדר. אוקיי, בואו נוודא את זה, פשוט נלך ל-accounting ו-Transaction History, ואפשר לראות פה בשורה הראשונה שקנינו 70 בידים ובסך הכל ירדו לנו 70 יורו. אז זה הכל חברים, ראינו ככה קונים בידים בבידיפיי. שיהיה המון בהצלחה ונתראה בסרטונים הבאים.